כמו שבגשמי אנחנו רואים את החלקים ששייכים לשמיים, אם זה השמש, הירח, כוכבים, מזלות, יש מה שייך לארץ, אם זה האדמה, בעלי החיים ובני האדם השוכנים עליה. יש שני חלקים לבריאה, חלק עליון וחלק רובד עליון ורובד תחתון. אבל בל נשכח שזה שייך גם באדם עצמו. האדם נקרא עולם קטן, כך נקרא האדם, עולם קטן. יש באדם שני חלקים, חלק תחתון שזה הגוף, שזה האדמה, אדם שנלקח מהאדמה, מן האדמה לוקחת, והשורש העליון של האדם שזוהי הנשמה שבקרבו, ויפח באפיו נשמת חיים ויהיה אדם לנפש חיה, שזה חלק אלוה ממן שייך לשמיים. שני חלקים יש באדם, שני חלקים יש בעולם, וכך בנוי העולם שלנו. שני חלקים שבאדם הם ממש מצד השכל הם בלתי אפשריים. זה מפלאי יכולתו, כל יכולתו של הבורא יתברך להדביק שני דברים שהם בתכלית השוני ולחבר ביניהם, נשמה וגוף. גוף רוצה עולם הזה, גוף רוצה עולם הזה, מעניין אותו מנוחה, מעניין אותו תאוות, מעניין אותו כמו בהמה, אותו דבר, גוף זה בהמה. נשמה, כל מה שמעניין את הגוף, הנשמה שונאת, כל מה שהנשמה אוהבת, הגוף שונא. מלחמת איתנים, לזה קוראים לא מלאה, חרבה, לא נתמלה צור אלא מחורבנה של ירושלים, ולא נתמלה ירושלים אלא מחורבנה של צור. זאת אומרת, ירושלים לצור, אם אני לוקח עכשיו את יוון ואת עם ישראל, שזה עולה, זה יורד, שזה עולה, זה יורד, ולאום מלאום יאמץ, ורב יעבוד צעיר. מה זה לאום מלאום יאמץ? שזה עולה, זה יורד, זה יורד, זה עולה. מלחמת עולם. כשהגוף חזק, כשאדם משקיע בגוף, בדרך כלל נשמה אפס. כשנשמה חזקה, בדרך כלל גוף חלש. לא גוף חלש מבחינת בריאות, גוף חלש מבחינת רצונות. הרב שטיינמן עליו שלום, מרן הרב עובדיה, כל הגדולים, תראה אותם, עולם הזה לא עניין אותם. מה שעניין אותם זה עולם הבא. הם היו פה, בגוף, אבל בנשמה, מבחינת, והיו אליי ועיניי ולבי שם כל הימים, מבחינת סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. רבותיי, העולם הזה הוא מאבק גדול. זה לא פשוט. המלחמה שיש לאדם במשך החיים שלו היא מלחמה קשה מאוד. אבל ברגע שהאדם משליט את הנשמה שלו על הגוף, זהו. הוא על הסוס, כפשוטו. מי שיושב על הסוס, מחזיק במושכות, ונותן לסוס להרגיש שאני בעל הבית, הסוס יציית לו. תדעו לכם רבותיי, תשאלו כל מי שעובד עם סוסים, ילמד אתכם. סוס זה בעל חיים מאוד חכם, והוא מבין את מי שיושב עליו. אם הוא מרגיש אותך דרדלה, חרבת כזה, מפחד, הוא ישגע אותך. אם הוא מרגיש שזה שיושב עליו הוא יציב, הוא לא מפחד, הסוס מחשבן לך. רבותיי, תדעו לכם, אם הגוף מרגיש, זה הסוס הזה, מרגיש שאתה יציב, יושב עליו, רוכב, מחזיק במושכות, אני בעל הבית, הגוף נכנע. אם אדם, רבותיי, נותן לגוף ולנשמה משחק, מה שנקרא פוסח על שני הסעיפים, פעם פה, פעם שם, פעם צדיק, פעם רשע, פעם בינוני, פעם... זה לא ילך. זה הגוף ייקח אותך לגין גנם, הוא יורד אותך למקומות הכי שפנים שיכולים להיות. תדע לך. וזה בדיוק, יעקב ועשיו, שאתה נותן קחו דוגמה, אתם יודעים, תמיד אומרים, שמדברים על ערבים, ערבי שראש שאתה מפחד, הוא נשוך לך את הראש. שאתה מראה לו, בום! גוף זה כמו ערבי. אם אתה לא תראה לו, אני פה, יוכל אותך. אין מה לעשות. הנה, ראיתם מה קרה השבוע עם הדרוזים. הם לימדו את כולם איך עובדים. הם לימדו את כולם איך מדברים איתם. פתאום נהיה להם צבא, תוך שנייה הגיעו לשם, הצמידו להם רובים לראש, טק, טוק, טיק, הכל הסתדר. אם הם מחכים למשטרה, אולי בתחיית המתים הם מקבלים את הגופה. אולי. אבל מסו עבודה, הם יראו לך איך מדברים איתם. זה השפה. רבותיי, עם גוף מדברים, ככה. ככה החלטתי, ככה יהיה, ככה אני עושה. זהו. הגוף התנגד בהתחלה? הוא התנגד. אדם שהחליט, למשל, קחו דוגמה, לקום בבוקר להתפלל. הוא רגיל שעוד עוד 10. 7 אצלו? 8? 9 זה נץ. איפה אני? בעולם הזה? לא יכול, לא מסוגל, לא מסוגל. טוב. שהוא בהחלטה שלו רוצה לקום, והגוף מפריע לו. יהיה לו מלחמה ביום הראשון.
יהיה לו מלחמה ביום השני, יהיה לו מלחמה ביום השלישי, אבל כל יום המלחמה תהיה יותר קלה. ביום השלושים, אומר הרמב״ם, כל מי שלוקח דבר ועושה אותו 30 יום, זה הופך להיות טבע השני שלך, ניצחת במלחמה. הגוף נכנע. טוב, קיבלתי עליי את הדין. כך אומר הגוף. רבותיי, מי שיבין שאם אתה תהיה זה שייתן את המילה, אתה תהיה המנצח, אז אתה תצליח. תדע לך, אם אתה תיכנע, אתה לא תצליח להגיע לשום מקום. הגוף הבין כבר את השפה. אתם יודעים מה זה ילד? ילד ששומע מאבא שלו לא, הלא צריך להיות לא. ברגע שההורים נכנעים, טוב, אתה יודע מה? אתם יודעים מה אומרים המחנכים? למעט בלא, למעט בלא, אבל כשאתה כבר אומר לא, שזה יהיה לא. אל תגיד הרבה לא. תלוי במה, כן, אני מדבר בדברים בדרך כלל. בסדר, רוצה, זה דברים של מה, בסדר. אבל דברים שצריכים לא, זה לא. כי דרך ברגע שפרצת את הגדר, וילד הבין שאפשר לשבור את הלא שלך, אתה בבעיה. דעו לכם, זה הגוף שלנו. יצר, אישה וקטן, הגמרא אומרת, משמעות שלושתם לאותו דבר. יצר, היצר הרע שלך, זה מה שדיברנו עכשיו, זה הגוף. הגוף זה יצר רע. אישה וקטן, לעולם תהיה שמאל דוחה וימין מקרבת. שיטה של שלושתם, אותו שיטה. שמאל דוחה, מקל וגזר. צריך שמאל, דוחה. מה זה שמאל? למה לא ימין דוחה? שמאל זה יד, כי היד חלשה. זאת אומרת, שמאל דוחה. אתה תדחה אותו רק עם שמאל. יעני, לא הרבה. לא, היד השמאל היא יד החלשה. אל תדחה אותו הרבה. אל תיתן יותר מדי מקל. קצת מקל. ימין מקרבת, הרבה גזר. הרבה הפתעות, הרבה דברים טובים. אנחנו צריכים ללמוד, רבותיי, את השפה של הגוף שלנו ואת השפה של הנשמה. הנשמה צועקת, הצילו. אם היינו יכולים לשמוע, הנשמה צורחת. תנו לי מזון. תנו לי לחיות. אני מתה. אדם הולך ברחוב, רבותיי, הנשמה שלו צורחת. הצילו. הצילו! אין לי מזון! המזון של הנשמה זה רוחניות, הוא לא מקבל כלום ברחוב. אבל הוא לא שומע את הצעקות של הנשמה. הוא מרגיש, ומה זה הצעקות האלה? זה הריקנות של האדם. איפה אתה נוסע? איפה אתה הולך? טיול, אחי, טיול של הלייף. טיול לגבות, אני אומר לך, חבל לך על הזמן. מה אתה עושה? אני הולך טיול. לאן אתה הולך? לא יודע, חפש את עצמי. מישהו שמע פעם את המושג הזה לחפש את עצמי? מושג מוכר מאוד אצל הצעירים. מה זה לחפש את עצמי? לא הבנתי. מי שמחפש את עצמו, שישים שלט בעיתון, מי שמצא אותי, שיתקשר אליי. תגיד, אתה משוגע? חפש את עצמך, לך לבית, תעמוד מול המראה. איפה היית? משוגע, חיפשתי אותך מלא זמן. תגיד, אתה נורמלי? תגיד, איפה אתה הולך לפחות? משוגע לגמרי. חפש את עצמי? מישהו הבין את הפעם את המהות, של, את המושג של המילה אם חפש את עצמי? אתה יודע מה זה חפש את עצמי? את העצמיות שלי, מי אני ומה שמי, לא יודע. אני עושה הכל, אבל אין לי כלום. אני עושה הכל ואין לי כלום, אני מתרוצץ ורץ ועושה תכלס ביד ריק, פול גז בניוטרל, זו ההגדרה. אני נהנה, אני חי, חברים, בירות, משקעות, סמים, נטף ושחלת, טיולים בארץ, מפלים, ניאגרות, מסאג'י, מה שאתה רוצה. וואלה אח שלי, אבל זה לא מדבר אליי. אני מקבל הכל, אבל אין לי כלום. קבל הכל, אבל אין לי כלום. אין משהו שלא עשיתי, אבל הסיפוק ממני והלאה. בשביל זה תראו שתמיד בני הנוער מחפשים דברים חדשים. זה נמאס, זה נמאס, זה נמאס, זה נמאס, זה נמאס, זה נמאס, זה נמאס. ואנחנו רגילים לחשוב בחיים שלנו שבדרך כלל אלה שהכי ישרים, הכי מאושרים, טעות. העניים הכי מאושרים. אתם יודעים למה? תמיד יש לו עדיין למה לחשוף. תדעו לכם, רבותיי, בחוץ לארץ, מקומות של עשירים גדולים, יש הרבה בחורים צעירים שמתאבדים כבר. למה? אין משהו שהוא רוצה והוא לא השיג אותו. תמיד יש לאדם איזה מעוף. הרבה אנשים מדברים איתי, הרב, אני רוצה לעזוב את העבודה. יש כזה קטע, טרנד, היום בדור שלנו. פעם זה לא היה ככה, אנשים יכלו לעבוד כל החיים אותו עבודה. אבא שלי עבד כל החיים אותו עבודה, בשכים לו שאל למה. דודים שלי, לא ראיתי אחד שחליף עבודה. היום? הלו? היום בצורן גם אני צריכה כזאת, כמעט כל יום. הרב, אני רוצה לעזוב את העבודה. שנאמר, מה העבודה הזאת לכם? קושיה. מה העבודה הזאת לכם? עוד הרב, יש לי בעיה. מה קרה עם העבודה? לא יודע, זה עבודה, אני אומנם מרוויח, אבל אין לי לאן לשוף, אין לי לאן להתקדם. כל החיים אני אשאר ככה, רוצה להתקדם. קדם, תלך צעד עם הבלטה, קדימה, מה, תקדם. מה אתה רוצה להתקדם? מה התכלית של העבודה? כסף? אתה מרוויח טוב? 11,000, אז מה אתה רוצה עוד? אתה רוצה 100 מיליון?
לא, לא, אין פה לאן להתקדם, אתה יודע, מעוף, להיות מנהל, להיות בכיר, להיות זה. שמתם לב, האדם, כל אדם שואף קדימה. כל הזמן שואף קדימה. אדם רוצה להתקדם, אדם לא רוצה להישאר במקום. אדם ברחוב, רבותיי, בלי תורה, חפש להתקדם. הענאה הזאת, יאללה, נקסט, תבוא בתור, תן לי משהו חדש. יש לו חברה? חברה? יש לו עבירה. יש לו עבירה? אז מה הוא עושה? מחזיקים זמן, משתחררים, מה קרה? נגמר לי הריגושים. אני צריך משהו חדש. יש כאלה נשואים? או מסתובבים אחרות. פעם שאלתי מישהו שסיפר שאני אומר לך, אמרתי לו למה? אשתי זה כבר... אני רוצה פרפרים בבטן, כבוד הרב. אני רוצה פרפרים, להרגיש... אני רואה את אשתי, זה לא עושה לי את זה. פרפרים בבטן הוא רוצה. אם היית שומע בכל התורה, זה היה לך פרפרים בבטן גם מאשתך, אפילו אחרי גיל 70. כי חז"ל לימדו אותנו, אמר רבי מאיר, מפני מאמרת תורה נדע לשבעה, כדי ש... מפני שרגיל בה וקץ בה, כדי שתהיה חביבה על בעלה כשעת כניסתה לחופה. מותר, אסור, מותר, אסור, מותר, אסור, נשמר הטעם הטוב כל הזמן. כל שבועיים האדם מרגיש כאילו פעם ראשונה בחיים שלו, הוא מתחתן היום. אבל כשזה כל הזמן, כל הזמן, שלמה המלך אומר, עוקר רגליך מבית רעיך, פן יסבעיך ויסנאיך. אתה כל יום תבוא לחבר שלך, תבוא אליו, תבוא אליו, תבוא אליו, תבוא אליו, תבוא אליו, עד שהוא ישמע את הצעדים שלך ויגיד, מה שמו עוד פעם זה. הוא שם שלט על הדלת, ברוך אתה בבואך, ברוך השם בצאתך. מתי אתה בא, אבל מתי אתה הולך? לבן אדם, לך מפה כבר, די, יצאת לי מהאף. מה אתה? מה אתה? מתעלק, יושב לי בתוך הברית, די, לך. יותר מדי זה בעיה. תראו לעצמכם, רבותה, לא חבר שלך. אתה עם אשתך כל יום, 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 חיית. כבר אתה מקבל עצבים. מקבל עצבים. היה מישהו, סיפרו עליו, הלך לבית העלמין. הלך לבית העלמין. אשתו נפטרה. אז הלך לבית העלמין שם, לבקר את הקרבה שלה. אז פתאום מלאך המוות הגיע אליו, עושה לו ככה. מי אתה? מלאך המוות. הוא טיפש, הבעלת אותי, חשבתי זה אשתי. מה אתה מבין? תגיד לפני זה שזה אתה. הוא נבעל. בן אדם צריך לדעת, הלו, היה פעם מישהו, אשתו נפטרה. אז על הקבר היה כתוב, פה פיינון כתוב, פה נחה, פה נפש. אז הוא אמר, פה נחה שרה, ובבית נחה אברהם. היא תנוח על משכבה בשלום, עכשיו הגיע תורי לנוח. קצת שקט. מה? תשמעו, אתם יודעים כמה בדיחות אנשים יצאו על זוגות? הרי זה אין סוף. אין סוף, הרי מסיפרו לי. אחד הגיע על הבנק, אחד דיבר, הגיע על הבנק, שודד, הגיע, זה. אתה ראית משהו? אומר לו, כן, פס, יורה לו בראש. אתה ראית משהו? פס, כן, יורה לו בראש. אתה ראית משהו? לא, אשתי ראתה. אתם כמה סיפורים יש כאלה? יש בלי סוף. אחד בא, הגיע הביתה, פתאום שומע, מלאך המוות בא, אומר לו, נשמה, נשמה, באתי לקחת אותך. אז הוא אומר לי, אשתו נשמה, באו לקחת אותך. זה הנשמה שלי פה, קח אותה. אני יכול לספר לכם סיפורים מפה ועד אחר כך, כמה בדיחות סיפרו על קטע כזה של זוגות שמתחתנים. איך אמר מישהו אחרי שאשתו נפטרה, אומר, עכשיו אני מאמין מה שהרב אמר. מה אתה מאמין? יש חיים לאחר המוות. אני יכול לתת לכם סיפורים מפה עד להודעה חדשה. מה קרה לכולם? היה אחד עמד, בא לאיזה מקום, רואה תור אנשים עובדים. אומר, מה קרה פה? אח שלי, אומר, פה איזה מישהו אחד, אשתו, מה אשתו? הכלב שלו אכל אותה. אז הוא ניגש אליו ואומר לו, אחי, אפשר לקבל את הכלב? אז הוא אומר לו, תעמוד בתור. 700 שעותים שעות, תעמוד בתור שם. למה כל הסיפורים האלה? אני שואל, למה כל הסיפורים האלה? אתם יודעים למה? כי לאדם לא טוב עם אשתו, כי הוא חי לא כמו הוראות יצרן. אדם לא יכול לבוא ליצרן ולהגיד לו, תשמע, לא, אח שלי, פנס שעולה 3 שקל, אחריות. אם תשתמש לא כמו הוראות יצרן, תפוג אחריות. 3 שקל, אתה מבין תמוה. מה זה? קל וחומר על דברים מכשירים יקרים, כמו מכוניות, כמו מקררים. לא תעשה כמו הוראות יצרן, אסור לנקות את המקרר עם חומר כזה וכזה. הברז הזה שקיבלת, קנית ברז של אני יודע איזה חברת גרוה, גרמניה, אחצן ואחצן גאצן, ברז. אח שלי, אם תנקה אותו באוקונומיקה או בחומרים שמכילים, איקס,
וואי, זד, הברז פגע אחריות. מה קרה? אחריות! השתמשת לא נכון. אדם, גוף, כמה שווה עין, אני שואל. כמה שווה עין? יש לזה מחיר? אין לזה מחיר. כמה שווה שתי עיניים? כמה שווה יד? סיפרתי לכם, שיהיה בריר, הבן שלי סיפר לי שהיה באיזה מקום, שיעור במוצאי שבת, הגיע לשם בחור, בן 20 בערך, הוא עבד בבית חרושת, הכניס את היד שלו איזה מכונה שם שתוכנת, לקחה לו את היד, בר מינן. הלך לחוץ לארץ, שמו לו יד ביונית, יד חשמלית. מזיז אצבעות, פלא פלאות, זז, אבל אין לה כוח להרים כמו יד רגילה. אתם יודעים, בקטנה, נייר, משהו כזה. כמה עלתה היד? 250 אלף דולר. כמה זמן היא מחזיקה? 4 שנים צריך להחליף. כמה שווה יד שלך אמיתית? שמרימה, עושה מתח, נותן בוקסים. הוא ייתן בוקסים, יתייבש באוויר. מה ייתן? כמה שווים הידיים שלך? כמה שווה אצבע? כמה שווים הציפורניים? יש למישהו ערך להבין כמה אתה שווה? אז אני שואל, הוראות יצרן על גוף. לא ישמור האדם, אז על מי הטענות שלך? לא על נתונות לכם, כי אם על השם, התלונות על עצמך, למה אתה לא שומר את הוראות יצרן? זה ספר תולדות אדם, בורא עולם נתן הוראות, איך להשתמש בגוף? לא השתמשת, אתה בא לטענות? איוולת אדם תסלף דרכו, הטיפשות של האדם מסלף את דרכו, ועל השם יזעף ליבו. ועשית לי! אני? עשיתי לך רק טוב. אתה אהבן? תוכל מה שבישלת. אני לא השם. אני נתתי לך את כל האופציות לחיות הכי טוב והכי נכון. זה שאתה בחרת בדרך הרעה, כמו שכתוב בפסוק, הנה אנוכי נותן לפניך היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. זה שאתה בחרת ברע ובמוות, בא אליי בתלונות. זה שהפכת להיות אדם לא אחראי למעשיו, על מי אתה בא בטענות? הגוף משך אותי. כן, נתת לגוף למשול. לא שחררת את המושכות לסוס, לקחת לאן שאתה רוצה. תפוס במושכות. היי, עצור. תאום, לאן אתה הולך? נתת לסוס לרוץ. על מי אתה בבדנו? תספר לי. תפוס את עצמך, המושכות אצלך בידיים. אתם יודעים, פעם היה איזה סיפור. סיפור, זה משל. נדמה לי שהבן איש חי הביא אותו. הוא אומר, היה איזה אחד, עגלון, הוא היה עשיר. לבוש בגדים של עגלון, בגדים יקרים, בגדים של אדם חשוב. והיה לו כרכרה מפוארת. פעם לא היה מכוניות, מי שהיה לו כרכרה מפוארת זה עשיר. 4 סוסים, 6 סוסים, וסוסים מצילים, וכרכרה מפוארת, הכל הרבה כסף. אז הוא יושב בעגלה, בעגלה הוא זמן קרב, יבוא אמן, יאללה דיו. אמצע הדרך, הוא רואה איזה אחד, עומד שם, בלי רגל, לא עליכם. חיגר. אדוני, תעשה לי טובה, אתה יכול לקחת אותי. בוא, מה אתה בוחד? תעלה למעלה. אלא אותו עזר לו, אלא אותו למעלה, הושיב אותו לידו, שם את הדברים שלו אחורה, ויאללה, די. באמצע הדרך, עוד פעם הוא בוחר. הוא אמר עכשיו, מזכיר את הסיפור עם הפרסי שעלה לאוטובוס. עלה לאוטובוס בוחר. אמר לו, מה יש לך נהג? אדוני, אין לי כסף לשלם. טוב, יאללה, כנס, לא צריך. אחרי זה, אחרי 15 דקות, שומעת עוד פעם בוחר. הוא אומר לו, מה עכשיו? לכולם נתת עודף, לי לא הבאת. נעל, אבו קטן. הוא רוצה גם עודף. זה חילם לעוד זה עודף, על מה עודף? על מה שלא הבאת? זה יושב שם עוד פעם בוחר. אבל מה עכשיו? אתה עגלון ואני איש פשוט. בחיים לא הרגשתי עגלון. אני רוצה להרגיש עגלון גם, להחזיק מושכות, לנהל סוסים. כך, אתה רוצה? אדרבה, זה בשבילי כיף, אני אוכל לנוח, וואלה שתהיה בריא. אבל זה לא ככה, אני רוצה ללבוש את הבגדים שלך. בגדים שלי. רוצה להרגיש ממש עגלון. עגלון מלך מואב. קח את הבגדים, קח תלבש, שבוא תיתן לי שקט. זה יעשה לך שמח, מסכן, אין לו רגל, לפחות יהיה לו בגד של עגלון. יאללה. זה שם את הראש וזה די, די, די. זה נוחק. והסוסים, די, הולכים קדימה. והסוסים, הגיעו לעיר. חוצפן הזה מה עושה? היי, הלו, קום, הגענו, רד. מה? ימח שמך, אתה לא כזה מסכן כמו שאתה נראה. אתה חתיכת שקרן ורמאי ונוכל. אני נתתי לך לעלות לעגלה שלי שאתה בלי רגל, ונתתי לך את המושכות, ונתתי לך את הבגדים שלי כדי לתת לך להרגיש טוב, ואתה גולם קם על יוצרו, חצוף, תרד מהעגלה.
אוי, התחיל לצעוק בתוך העיר, גנב, שודד, חמסד, הצילו, כולם באים, מה קרה? הוא לא רוצה לגעת לי את העגל הרשע הזה. לא אתה עושה דבר כזה, אני עושה, חצוף זהו. אומר להם, מהו, תראו, למי אין רגל? לא אין רגל. מי נראה לכם הישב בעגלה לפני זה? אני או הוא. אז מה, אני גנב, זה מי? זה מבין איפה הוא נפל. הגיעו לבית הדין. השופט שומע את הדנות של שניהם. שומע את העגלון, שומע את הגנב. ההוא לבוש בבגדי עגלון, וזה לא. השופט יצא לחוץ, ואומר, חוזר חזרה ואומר לעגלון האמיתי, זה שהולך על רגליו. תשמע, אח שלי, ניכרים דברי אמת, אני מרגיש שאתה מדבר אמת. אדוני השופט, אני באתי בכוונה הכי טובה בעולם לעזור לבן אדם, זה מה שאני מקבל, העליתי אותו, תראה את הרשע הזה, ביקש מני מנצה הדרך. הוא מספר, שקרן. אומר לו השופט, אני ניכרים דברי אמת, אני רואה שאתה מדבר אמת. אני מבין. ובאמת אני יודע שהסוסים שלך, אבל אין לי מה לעשות. אני נותן את הסוסים לזה בלי הרגל. אתה יודע למה? כי המשכות היו בידיים שלו. נתת לו את המשכות? אל תבוא בטענות. אתה נתת לו את המשכות. אומר רבן יש חי, דע לך, לא נתת את המשכות ליצר הרע? אתה שולט. נתת לו את המשכות? הוא בא לבית. אל תשאל למה, אבל הוא לקח לי, הוא תביא לי את הבגדים. ריחמת עליו? אתה בצרות. מפנק מנוער עבדו ואחריתו יהיה מנון. מה זה מפנק מנוער עבדו? עבדו זה היצר הרע שלו. מפנק אותו, נותן לו מה שהוא רוצה. ואחריתו יהיה מנון, רואים חזל מנון, סהדה, מנון. זה העד שלך, הוא יעיד נגדך במשפט. הוא לקח את המושכות, ייקח גם את הראש. כשאדם יבין, רבותיי, מי השולט? זה אותו אחד שמחזיק במושכות. תדע לך, בן אדם, יש עולם הזה, יש עולם הבא. יש שני צדדים למתרס. העולם הזה מורכב משניים. מורכב מהעולם הזה, צורכי גוף, ועולם הבא. העולם הזה צריך לשרת את העולם הבא. אם אין קמח אין תורה. אז הקמח צריך לשרת את התורה. על ידי שאני יוכל וישתה, יהיה לי כוח לעבוד את הקדוש ברוך הוא. מרן בסימן רש למד בשולחן ערוך כותב. אדם צריך לכוון כל ימיו, כוונה זו. בכל דרכיך דעהו והוא יושר רוחותיך. ואם יעשה כן על כל מה שיעשה בחייו יקבל שכר. יוכל, שיהיה לו כוח ללמוד תורה ולעבוד את השם. ישתה, שיהיה לו כוח. אישן, שיהיה לו כוח. יטייל, שיהיה לו כוח. מה שאתה עושה? בשמיים אתה מקבל שכר על הכל כאילו למדת תורה. למה? כי כל מה שעשיתי זה רק לתכנית אחת, לעבוד את השם. לקחתי את העולם הזה והפכתי אותו לעולם הבא. זהו זה. לקחת רבותיי מהחשמל את הפלוס. תפוס את זה. זה שלך. קח את העולם הזה, תהנה ממנו. תהנה ממנו. אבל אל תהפוך אותו לעיקר. תהנה מהעולם הזה. אני מכבד שבת, אני לא נהנה מהעולם הזה. אוכל, שותה, יושן, מטעמים, מעדנים, מה שאתה רוצה, בשר טוב, דגים, מה שאתה רוצה. להתענג בתענוגים, ברבורים וסלב ודגים. תוכל? תביא יינות מבוסמים, תביא שתייה, תביא מה שאתה רוצה, תביא פיצוחים, ג'עלה, עוגות, לא יודע מה. תוכל, תשתה, תהנה. אבל תן חלק לשבעה וגם לשמונה. תלמד תורה, תלך לתפילה, תעשה את השבת קודש, וקראת לשבת העונג, לא לבטנך העונג, לשבת העונג, השבת תהיה העונג שלך, ולא העונג יהיה האכילה והשתייה. למה העונג? בגלל השבת. אני מענג את השבת, לא את עצמי. וואי, לכבוד השבת צריך כך לעשות, השתבח שמו לעד והתעלה. רבותיי, תדעו לכם, בעולם שלנו יש מלחמת עולם, מלחמת עולם בין גוף לנפש, מלחמת עולם בגוף לנשמה, מלחמה עצומה. מי ינצח? שאלה קשה. אתם יודעים מי ינצח? מי שיחזיק במושכות. המחזיק במושכות, חלילה אם הגוף מחזיק במושכות, אנחנו בצרות. השמה מחזיקה במושכות, אח שלי, אז הכל מחושב. בכל דרכך דעהו, כל דרך שאני עושה, הכל אני זוכר את השם. מה תכלית העולם הזה? עולם הבא. אומר הרמח"ל, תכלית העולם הזה, עולם הבא. האדם לא נברא עבור מצבו בעולם הזה, אלא עבור מצבו בעולם הבא. זה התכלית. אני לוקח את העולם הזה והופך אותו לעולם הבא. אני לוקח את הדברים הכי נמוכים, כמו שאמרתי לכם הרבה פעמים, אתה לוקח אור של בהמה גסה ועושה ממנו תפילין. תגיד, אתה השתגעת? ובמה מעבדים את האור של הבהמה גסה שעושה תפילין בצועה של כלבים? מזה אתה עושה תפילין? תגיד, אתה רציני? כן, בן אדם.
את הדברים הכי נמוכים שאתה חושב בראש שלך, את זה אני לוקח לרוחניות. כן, אני מעלה את זה למעלה. איך עושים משכן לקדוש ברוך הוא? לוקחים אורות אלים מאודמים, אורות חשים, עצי שיטים, שמן המאור, כל זה אני לוקח, יוצר אוהל, ועושה את זה בית לשם. מה? כן, אח שלי. אצלנו בעם ישראל לימדו אותנו שלוקחים את הדברים הגשמיים ומעלים למעלה. יהודי מתחתן או לא מתחתן? מתחתן. רב גדול מתחתן, מתחתן או לא מתחתן? מתחתן. אבל אתה קדוש, איך אתה לוקח אישה? זה החוכמה הגדולה. אדם שלוקח אישה ועושה את הכל בקדושה ובטהרה, זה קדושה עליונה ביותר. זו הקדושה הגדולה ביותר. לא כמו אצל הנוצרים, להבדיל מיליארדי הבדלות. אצל הנוצרים יש להם הולי, הוא קדוש. שאף אחד לא יהיה קדוש כזה. אצלהם יש נזירים. אצלהם יש כמרים. הם אסור להם אישה. הם קדושים. אסור להם אישה. הם הולכים עם גברים במקום עם אישה. אתם יודעים מה הם הולכים? הם הולכים עם ארנבות ועם צבעים ועם כלבים ועם סוסים. אתם לא יודעים מה זה יצרה של עבירה של גויים. אין לכם מושג. טוב מאוד שאין לכם. הגמרא אומרת, ישראל שעמדו על הר סיני פסקה זוהמתם. כיוון שנחש הקדמוני בא על חווה, הטיל בזוהמה. מה הזוהמה? להתאבות לבעלי חיים. ליהודים אין את הדבר הזה. למה? ישראל שעמדו רגליהם על הר סיני פסקה זוהמתם. גמרא מסכת עבודה זרה. גויים שלא עמדו על הר סיני, נשארה להם אותה זוהמה. משנה במסכת עבודה זרה. אין מעמידים בהמה בפונדקאות של עובדי כוכבים, מפני שחשודים על הרביעה. אתם יודעים מה זה? באת עם סוס. הגעת לפונדק של גוי, אתה רוצה לשתות קולה. אסור לך לקשור את הסוס ליד הפונדק של הגוי. למה? בינתיים שאתה תיכנס בפנים, יבוא גוי וירבע את הבהמה שלך. מה אכפת לי אני? לפני עיוור לא תיתן מכשול. מה? לפני עיוור? כן, יש לפני עיוור גם בגויים. שבע המצוות בנינו, אסור לך להכשיל אותם. וגוי מצווה ודבק באשתו והיו לבשר אחד, והיו לבשר אחד, אומרת הגמרא, בשר אחד יצאו בבעלי חיים שאינם נעשים בשר אחד. אם אדם יהיה עם סוסה, יצא לו סוס, סוס בבן אדם, חצי חץ, לא יצא. אין מזה כלום. איסור דאורייתא. גוי שהולך עם סוס, עם בהמה, חייב מיטה, שתדעו את זה. אז אסור להעמיד בהמה בפונדקאות. ואומרת הגמרא, חביבה עליהם בהמתם של ישראל יותר מנשותיהם. שמעתם? חביב לגוי בהמה של יהודי במיוחד, של יהודי, יותר מה שאוהב את אשתו של היהודי ואת אשתו שלו. הורי סוס אומר, איזה חתיך. אני מת. בטח הוא בא לסוס שלו. סוס אומר לו, הלו, בבקשה. קבל. זה גוי. במיעוט, זהו זה. מה מספרת? מפחיד. רב המספר, הלכתי בשוק, ראיתי גוי אחד שקנה אבז אחד, רבעה, צלעה והאכלה. הוא הפיק ממנה את כל האפשרויות. אבזה. שלא תחשבו, אין בעל חיים שהם לא תחכים איתו. כלומר, אלה הראש הפעור. בעולם כולו, רבותיי, בהיסטוריה, תסתכלו טוב, ואפילו עכשיו לפני כמה זמן היה תפסו כומר אחד במעשים נוראים ממה שהוא עשה. בכל הדורות זה היה. שהם היו דווקא אלה שעשו את כל הדברים הנוראים שיכולים להיות. הם אומרים, אסור להתחתן, צריך להיות קדוש. איך אמרתי לכם כמה פעמים? פה יש אי הנזירים, פה אי הנזירות, באמצע בית היתומים. מעניין מאיפה הם הגיעו. מאיפה יצא הגולם הזה? הוא נפל מן השמיים. מי אבא שלך? לא יודע, הסופי, אני יודע איך קוראים לו הסופי, או שהוא קוראים לו שטוקי, לא יודע, טוקי, לא יודע מה הוא. הלו, אתה יהודי בן אדם, אתה יהודי. אתה לא כמו ככל הגויים בית ישראל, אנחנו אמיתיים, מתחתן עם אישה, מביא ילדים ונשאר משה רבנו. משה רבנו היחידי שפירש מן האישה והשם הסכים איתו. למה מדבר עם השכינה בכל העת? אבל אם היה מישהו שלא רצה להתחתן כמו מי? חזקיה המלך, בא אליו ישעיה הנביא ואמר לו, צב אל ביתך כי מת אתה ולא תחיה. צב את ביתך כי מת אתך ולא תחיה? מת ולא תחיה, אם הוא מת בטח שלא יחיה. אומרת הגמרא, מת אתה בעולם הזה, לא תחיה גם בעולם הבא. חזקיה המלך שירבה תורה, למה? על דלא נשיא ואת איתת, אתה לא התחתנת. לא רוצה ממני, בואי, אני לא רוצה להתחתן. אין, לא רוצה, אתה חייב לעשות את זה. שיא הקדושה. קדושת הבית היהודי. רבותיי, בית של יהודי זה כמו בית מקדש. אתם יודעים, אני מנוע מלדבר, רציתי כמה דברים לדבר, יש פה גם ילדים, אז אני מנוע קצת, הייתי אומר לכם כמה דברים.
אבל תדעו לכם רבותיי שקדושת הזיווג של היהודים זה משהו שהוא נעלה מכל נעלים. כתוב בספרים שמי שעושה את זה בקדושה יתרה שמאחורת בבוקר יש לו הערת שבת. שתבינו על מה מדובר. זאת אומרת המעשה לכאורה הכי הכי נמוך. האורח חיים הקדוש כמדומני שהוא מביא את זה, כמדומני האורח חיים הקדוש אומר וישקף אבימלך בעד החלון וירד יצחק מצחק את רבקה אשתו. מה? אבימלך פותח חלון ורואה את יצחק משמש עם אשתו. היום בן אדם הכי פשוט לעשה דבר כזה. אתם יודעים מה אומר אורחיים הקדוש? אצל יצחק אבינו מרוב הקדושה של המעשה, הוא בכלל לא ראה בזה דבר גשמי, הוא ראה בזה כמו הנחת תפילין. אתם מבינים על מה אני מדבר? הם לא נמצאים בעולם הזה בכלל. ראשו מגיע השמיימה, הוא ראה במעשה הזה קדושה אחת וזהו, לא ראה שום דבר לו. שכל אחד יבין רבותיי, השאלה איפה המוח נמצא. יעקב אבינו אשתם יושב אוהלים. איפה הראש שלו נמצא? בעולה תורה. עשיו איש שדה. עשיו איש יודע צייד איש שדה. מה זה צייד? אנשים יודעים, היום מה נוצאים לצוד? צד נשותיהם של בני אדם. הולכים לצוד. יוצאים לצייד. המוח שלו נמצא בנשים. יעקב אבינו, להבדיל מיליוני הבדלות, איזה דבר זה, איזה שליטה של נשמה על גוף, אין לנו השגות בכלל. רבותיי, אני רוצה לומר לכם, אני לא יודע אם פעם אמרתי לכם את זה, גם אם אמרתי צריך את זה מיליון פעם, תבינו מה זה האבות שלנו, אין לנו השגה בכלל באבות. רבי יעקב אבו חציר, עליו השלום, זאת אומרת, כל ישראל שואל שאלה גדולה, הוא אומר, רחל באה ליעקב, ואומרת לו, אבא לי בנים, ואם עין מתה אנוכי. נכון? הוא נראה את זה עוד מעט. בפרשת וישלח, אבא לי בנים ואם אין מתה אנוכי. מה אומר לה יעקב? ויהי חרף יעקב ברחל, הוא כועס עליה. התחת אלוקים, מה אני אשר מנע ממך פרי באתם? שואל הרב, מה היה כאן? מה היה פה? תשמעו רבותיי, מה מסביר רבי יעקב אבו חציר, רבותיי, זה לא, זה רבי יעקב. הוא אומר, תדע לך, שיעקב אבינו, שרחל אמרה לו אבא לי בנים, למה היא התכוונה? אדוני, אנחנו נשואים, איך אתה רוצה שיהיה לילדים, אתה אף פעם לא נמצא איתי, אולי הפליטה אף פעם, אומר רבי יעקב חצר, שמעת, אולי הייתה. זאת אומרת, לאהבה לי בנים. מה עונה לה? תגיד לי, איך אתה רוצה? מה אתה רוצה שיהיה לילדים? ממה, מהאוויר? אתה לא בא? מה הוא ענה לה? פאי חרף יעקב ברחל, הוא לא הבין איך לא מבינה מי הוא. התחת אלוקים, מה אני אשר מנע ממך פרי בטן? אני לא הולך. לאן שהקדוש הוא לוקח את הרגליים שלי שם אני מגיע? ואם אני לא מגיע אליך, זה בעיה שלך, דברי איתו. אתם הבנתם על מה אני מדבר? לא מה אני מדבר, מה אומר רבי יעקב? זה פחד ימי. איפה אנשים האלו הם מנומחים בכלל? הוא לא בעולם הזה. הוא פה והוא לא פה. הוא לא פה בכלל. עשיו איש יודע ציד איש שדה. הוא יוצא לרחובות. הוא מחפש מה לצוד. הוא משועמם. הוא פרוץ. עיר פרוצה אין חומה. היום הרב חדד בישיבה אמר דבר יפה, אהבתי. הוא אומר, תראה מה ההבדל בין יעקב לעשיו. עשיו איש יודע, ציד איש שדה. יעקב אשתם יושב באוהלים. אתם יודעים מה זה אוהל? אוהל אמנם זה מדהים, אבל הוא מתוחם, הוא סגור, יש לו גבולות. בן תורה יש לו גבולות. הוא סגור. יש לו כללים, יש לו הלכות. יש לו קווים ברורים שיודע מה הוא עושה עם עצמו. עשיו זה כמו שדה, פרוץ. תעשה מה שאתה רוצה, כמה שאתה רוצה, איך שאתה רוצה, לך לאן שאתה רוצה, בא לי, זרום, שמום. כל החיים שלו נראים כמו איזו זרימה של רידינג. תגיד לי, אתה חושב שזה חיים טובים, זה חיים הכי גרועים בעולם. אני זוכר שהיינו ילדים, היו אומרים, אין בית ספר! איזה כיף! מישהו אמר לי, יש בית ספר, אין לימודים. מה זה אין בית ספר? מה בית ספר? עף! הנה הבית ספר. אין לימודים, יש בית ספר. יש בית ספר או אין בית ספר? מה אתה חושב שיש בית ספר? אין לימודים. אני אשאל אתכם שאלה, רבותיי. ילד אומר, איזה כיף חופש. אשאל שאלה. חופש זה כיף או לא? אתם יודעים מה התשובה? הכי גרוע בעולם. למה? אמא! קרן לי! אני בלימודים, שמעתם פעם מישהו שצריך משעמם לי? אל תדאג, המורה ישבור לך את האצבעות עם העיפרון שלא ישעמם לך בכלל. תכתוב, תלמד, תחזור, תעשה מבחן, תעשה... אין זמן להשתעמם. כשיש לימודים, יש מה לעשות.
חופש זה כיף יום אחד, יומיים, שבוע, שבוע. אתם יודעים מה זה חודשיים וחצי חופש בבתי ספר? בחופש הגדול? מישהו אמר, תראה, הם לא לומדים בחיים. חודשיים, חודשיים וחצי, אני יודע כמה זמן זה, חודשיים, חודשיים וחצי, חופש הגדול. אחר כך יש חגים, עוד פעם חופש, סוכות, זה, זה. אחר כך יש חנוכה, 8 ימים חופש. פסח, חופש. יום העצמאות, חופש. ל"ג בעומר, חופש. שביתות, חופש. שבתות תוריד, חופש. בקיצור, הוא אומר, מה נשאר מכל השנה? וגם בזמן הזה הוא אומר שהם בכיתה, הם בקושי לומדים. חופש, הכל חופש. אתם חושבים שהמושג חופש באמת, אדם קורא לעצמו חופשי, זה באמת כיף? כמה זמן? שבוע, שבועיים, ואז מתחיל הצעקות בבית. נמאס לי, אין לי מה לעשות, קחו אותי לאיזה מקום, לאן הולכים היום, לאן עושים מחר, בוא ניסע לפה, בוא ניסע לשם, בוא נקנה את זה. אני רוצה לעלות על המכשיר הזה, אבל המכשיר ההוא, תעלה אותי לירח! זה לא ייגמר אח שלי. שיש סדר, שיש מחיצות, שיש גבולות, יש חיים. אין גבולות, זה מוות. שלמה המלך אומר צל מוות ולא סדרים. אתם יודעים מה הפירוש? כשאין סדר, זה צל מוות, זה גיהנום. שיש סדר, שיש החלטיות, שכל דבר... תקרים את האנשים האלה שהכי כיף להם בעולם. אתם יודעים מי זה? בא הביתה, כיף לו. הוא לא מסודר, הוא לא מתאמץ. תופס את החולצה, זורק שמה. תופס את המעיל, זורק שמה. מכנסיים, שמה. גרביים, שמה. נעליים, שמה. בבוקר, איפה החולצה? היה פעם פרופסור מפוזר, מדרוב. כל יום היה מחפש את הדברים שלו. היה זורק איפה שבא לו. אז הוא החליט יום אחד להיות מסודר. אתם יודעים מה הוא עשה? הוא לקח דף ועט. המכנסיים על הכיסא. החולצה על המשענת של הכיסא. הגרביים, הנעליים מתחת לכיסא. הגרביים בתוך הנעליים. המטריה תלויה ליד הדלת. ואני במיטה. בבוקר הוא קם, חיפש את הנעליים, גרביים, הכל מצא. חיפש את עצמו במיטה, לא מצא. אנשים היום מוצאים את הכל חוץ מת עצמם. איפה אני? גרביים הוא יודע, נעלה, איפה אתה? וואלה, לא יודע, אחי, חפש את עצמי. הלו, היית במיטה, איפה אתה? טמבל. טמבל. זה היה עשיו, לא מצא את עצמו. הוא יכל למכור בכורה, בנזיד אנשים ולצחוק עליה. אבל צוחק מי שצוחק אחרון. בסופו של דבר, ויזעק זעקה גדולה ומרה. מה אתה בוכה על ברכות? זלזלת. זה דרכם כסל למו, זה דרכם של הרשעים רבותיי. בהתחלה צוחקים, ואחרי זה בוכים. מרן הרב עובדיה עליו השלום. סותקים בכל ישראל סיפר פעם. הילד אחד, היה ילד חכם, פיקח, נבון, אין דברים כאלה. איזה גאון, אין דברים כאלה. מי שומע אותו מדבר, מתעלף. איזה דברי תורה, איזה דברי חוכמה, איזה הבנה, איזה ידע. מפחיד, מפחיד. ילד בן 8 עם שכל של ידע של בן אדם בן 40. ממש יודע משניות, מראות, הכל. אבל לא טבע אחד היה לו. בזכות הטבע הזה הוא גם למד כל כך, הוא היה עקשן מאוד, עקשן. אם הוא רוצה להבין משהו, הוא ישבור את העולם, הוא יבין מה שהוא רוצה. הוא לא יעזוב. הוא ילמד את אותו סוגיה 700 פעם עוד שהוא ידע אותה. טוב. אבא שלו היה צדיק. היה כמו בכל מקום, בכל בוקר, הוא הולך למקווה. ב-4 לפנות בוקר, זה אירופה. שם המים, גיהנום, קרח. קרח הנורא. צריך לטבול שם, זה קור ימים. ולפנות בוקר, גם המזג האוויר קר, המים קרח. הרב האבא היה קם בזהירות, בשקט, שהבן שלו לא ישמע אותו. קם, יוצא החוצה, עולה על העגלה, וטס לכיוון המקווה, להתקלח, לטפול לזה וללכת לתפילה. ככה כל יום. יום אחד, הוא ניסה לא לעשות רעש, אבל אתם יודעים, לפעמים נופל משהו, פום, פעם, פעם, הילד, אבא, מה אתה עושה? שן, שן. שן? למה שאני שן? למה אני לא אבוא איתך? אתה לא בא איתי! אני בא איתך. הוא זה יודע שהוא אמר, אני בא איתך, הוא בא איתו. אתה לא בא! אני כן בא. אתה לא בא! כן בא. לאן אתה הולך? לא אכפת לך. טוב, אז אני אבוא איתך, אני אראה לאן אתה הולך. אתה לא בא, אני כן בא. אתה יודע מה? תבוא, בוא נראה אותך. מה נראה אותך? מה? לאן אתה הולך? נו, עכשיו תגלה לי. הוא הולך למקווה, שם המים, מעלה אחת. כמה מעלות טובות למקום עלינו. אתה תרד למטה, אין לך נשמה. מתים. אני פעם נכנסתי למקווה האריזל, לא ידעתי, חיפשתי את הנשימה, אמרתי, בואי, איפה הלכת? אין לך אוויר? אמר לו, מעלה אחת. אמר לו, אבא, אני גם בא וגם אני טובל. ואמר, וואלה, זה מכה. אין אפשר לצאת בנו.
הילד התלבש, בא איתו, בסדר, תבוא. היה בטוח שהוא לא ייכנס. כמה שהוא עקשן, כזה קור, לא ייכנס, שם את הרגליים, יהיה סגול. זה לא... הייתי בצפון, יש שם את, איך זה נקרא, שמורת תלדן. מי שהיה פעם שם למעלה, יש את הברכה למעלה, שמתי רק את הרגליים בפנים, אני רואה כל הרגליים צבע סגול. אתם יודעים איזה קור, איך אפשר להיכנס בזה? בקיצור זה הולך עם אבא שלו, יושבים בעגלה, קור אימים, מגיעים למקווה, אבא שלו מגיע, מתפשט, יורד למקווה, עולה למעלה. אבא, כן, גם אני טובל. אין לו משוגע, אתה רוצה למות? אני טובל. ריבונו של העולם, איפה הבאת לי את המדרוב הזה? הוא משוגע. לא! קר! תקפה למוות או שתהיה לי חולה. תקדבל דלקת ריאות, לא יודע מה יהיה לך. אבא, אני טובל. טוב, תטפול. אני בטוח עכשיו שתשים את הבוין של הרגל, אתה תקפוץ עד התקרה. הילד הזה, רבותיי, לא רואה בעיניים, מכניס את הרגל הראשונה, הוא עקשן, הוא קופה, אבל מכניס את הרגל השנייה, וכל מדרגה שהוא יורד, הוא הגיע לקצבה, פום, נתן תבילה, כשהוא יצא חוץ, אבא שלו אומר לו, תדע לך, איך בהתחלה שירדת למקווה ועשית? בסוף, אמרנו, זה הצדיקים. בהתחלה צועקים, נלחם עם הגוף, נלחם את העולם, קשה לקום לתפילה, קשה ללמוד תורה. אבל בסוף, מגיעים לגן עדן. אבל הרשעים בדיוק הפוך. בהתחלה, בסוף, זה בדיוק עיסן. בהתחלה, איזה... ויוכל, וישת, ויקום, וילך, ויבז. אתה יוצא החוצה, אומר המדרש, קרא לכל החברים שלו, ז'וז'ו, מומו, קוקו, לולו, כל המסרובים, בואו הנה, איזה קטעים, אתם חייבים לשמוע, אתם מתים לצחוק. מה קרה? אתם יודעים מה אח שלי, הדוס נתן לי לאכול? אחיך, הדוס נתן לך בחינם. בוא נדתים לא נתנו כלום בחינם. אלא הכל לוקחים כסף. מה? אללה הביא לי לאכול עדשים אדומות, בעבעות. כל זז. אתם לא מבינים. ראיתי את זה, התעלפתי. הביא לי את זה, הביא לי לחם, הביא לי יין. איזה סעודה. כל זה בחינם? חינם. מה, בכלום לא נתת לו? כן, שטויות. מה, מה הבאת לו? אמר להם בחורה. בחומה? בחורה? מה זה? הסביר להם שהוא יצא ראשון, ויעקב קנה את זה, שכאילו במקום שהוא יצא, כולם, ואיבד, עושים צחוק. איזה דתי פרייר. רבותיי, תגידו את האמת. למה זה דומה? כמה אדם בעולם הזה, רבותיי, לפעמים מוכר את עצמו בעבור נזיד עדשים, מוכר את נשמתו בר מינן למי? מוכר את חייו למי? אני שואל שאלה הכי פשוטה, רבותיי. יש ניסיונות. אני לא מזלזל. יש קשיים, אני לא מזלזל. אבל מה מול מה? קחו דוגמה הכי קלאסית, היום. הדבר הנורא והיום הזה שקוראים לו מונדיאל. שאנשים יושבים מול מסך ורואים רק אנשים שרצים אחרי כדור. ובמקום לבוא לשיעור תורה, אומר, שמע, אני לא יכול לבוא במשך, אני לא יכול לבוא. תקופה הזאת אני לא יכול לבוא. מה יש בתקופה הזאת? ויהי לתקופת הימים. מה קרה? ויבוא המונדיאל. יש עכשיו כדור. תורה מול כדור. אוי להם לבריות מעלבונה של תורה. אני שואל, אתה תבוא לשמיים אח שלי יום אחד, מה תגיד לקדוש ברוך הוא? לא יכולת לבוא לשיעור ולא שם במשחק קובע, אתה לא מבין, אתה חייב לראות אותו. איזה ביזיון זה? אחים שלי, אני באמת אומר, אוקיי, אתה אוהב כדורגל, קשה לך בלי כדורגל, אבל אם לא תעשה את הקאט הזו היום, מתי תעשה אותה? מחר? הרי מחר יהיה קשה כמו היום ויותר מהיום. מחר זה לא יהיה יותר קל, הרי כל שתדבק יותר בעבירה, בשטות, זה נעשה יותר קשה ויותר עבה. אנשים מספרים לי עוד שנה, עוד שנה, מה חשבת שעוד שנה זה יהיה יותר קל? הרי אותה מלחמה שיש לך היום תהיה לך אז, והלוואי שאז תהיה כמו היום, כי המלחמה הולכת ונהיית יותר קשה. כך כותב בסילת שערי תשובה רבנו יונה, הוא כותב, יחור התשובה לא יימצא זולתי בעמי הארץ. למה? הוא לא מבין את הסכנה שלפניו.
הרי כל יום שעובר באיחור התשובה הרבה עליו הקצף. כך אומר הרב, כועס עליו יותר הקדוש ברוך הוא שמיים. הרי יכולת אתמול לחזור בתשובה. ועוד שכל יום שעובר הרי אתה נעשה יותר עווה. והקושי נהיה יותר גדול כי אתה יותר נדבק בעוון. אז מה? אני לא בכלל צריך לעשות קאט לשטות הזו. אם זה תלך לשמיים עם תוצאות של כדורגל, עם משחק שהיה בברזיל וביפן ובג'אנם, זה מה שייתן לך את החיים שלך? כמה משחקים כבר ראית בחייך? ספר לי מה נשאר לך מהמונדיאל הקודם ביד. בוא תספר לי. מה נשאר לך מהמשחקים במדינה שלנו ביד? מה נשאר לך מכל הסרטים שראית? ספר לי. תשאל אותי. מה נשאר לך, כבוד הרב, מהיום מהגמרא שישבת ולמדת מסכת עירובין? תשאל אותי. איזה כיף היה לי. אני עדיין בתוכו. אני עדיין חושב. אני עדיין נהנה. אני עדיין משנן, ואני עדיין רוצה לדעת ולזכור ולחזור. מה יצא לך מהטור שולחן ערוך שהיום למדת היום בבוקר בסימן שנחית? מה יצא לך שם בלכות שבת? וואו, עולמות! כמה דינים וכמה הלכות וכמה כללים וכמה... איזה כיף! אני הולך עם משהו! מה אתה באת? שראית כדור עף מזה לזה וקיללת את זה עם שמך. הלוואי שברו לך הרגליים. וואלה, הכדור היה אצלך, איך לא נתת גול? וואלה, אני במקומך מכניס אותו. נוכרים את אלה? יש כאלה אלופים, מלא כאלה. מה זה כאלה? כמעט כולם. הוא יושב בבית במסך וצועק לו, תמסר לו! תמסר לו! טמבל, הוא לא שומע אותך, המטומטם. הוא נמצא בג'אנם, סוף העולם. איפה הוא ישמע אותך? צועק לו, תמסר לו! אמרתי לך, הוא לא שומע, לא שומע. איך הוא ישמע, טיפש? הוא לא שומע. וגם אם היה שומע אותך, היה שומע לאבל כמוך, מה אתה מבין מכדורגל, ספר לי. אתה מבין יותר טוב ממנו? הוא כל החיים שלו רץ. מקבל מיליונים על הרגליים שלו, מיליונים. משלמים לו, רץ. תגיד לי, אתה רציני? זה החיים שלך? הוא נכניס את הגול לתוך כדור, לתוך הרשת, או לא יכניס אותו לתוך הרשת? זה מה שייתן לך חיים בעולם הבא? זה מה שייתן לך חיים בעולם הזה? זה שתחנך את הילדים שלך למציאות הזו? לשנאת החיים בגלל שהוא אוהד קבוצה אחרת? תגיד לי, אתה משהו אחד נורמלי וחכם שיש בדבר הזה? רק תחשוב על זה, רבותיי, כמה חילולי שבת גורם במשחק הזה, כמה צרות, כמה איסורים. דוגמה רק לקחתי. השדה, פרוץ, תעשה מה בא לך, אל תגיד לי מה לעשות, אל תתחם אותי בכללים. אח שלי, תדע לך, הכללים, התיחום, זה החיים שלך. שעושים תיחום לבן אדם, שעושים לו כיוון, אדוני, פה אתה עושה, את זה אתה עושה, את זה אתה לא עושה, זה החיים שלו. ילד שמקבל כללים מהחיים, מההורים שלו, ילד שמקבל כללים ברורים, איך לחיות, זה ילד מאושר. ילד שרואה, עומד מולו, הורים סמכות, זה ילד שיש לו כוח, יש לו נפש חזקה. ילד שיש לו הורים כאלה חפפים, והם מבטרים לו על כל דבר, זה ילד, כל החיים שלו יהיה מסכן, הוא לא ידע לשלוט בחיים שלו בכלום. תדעו לכם, זה מציאות של חיים. אל תחשבו שילדי העשירים הם הילדים החכמים והמוצלחים. אלה הילדים הכי שבירים בעולם, הם מפונקים, הם קיבלו כל מה שהם רצו עוד לפני שהם דיברו. לא פתח פיך ואמלאו, לפני שתפתח את הפה, תרם יקראו ואני עיני. הוא רק חולה משהו כבר בבוקר, זה ליד המיטה שלו. אין לו ערך לכלום, הכל מקבל בקלות. מה בא בקלות, הולך בקלות, תלמדו בחיים שלכם. איזה קלות, הוא לא מקבל, אין לו שום ערך לכלום. הוא מבין שאבא חייב לתת לו, ואמא חייבת לתת לו. הוא לא מרגיש שצריך להוכיח את עצמי כדי לקבל. אין לו כלום, אין לו עשייה בחיים שלו. אין לו לאן להתקדם. מה אני צריך להתקדם? איך שאני לא יהיה, אני אקבל מה שאני רוצה. ילד שגדל בבית שאבא אומר לו, תשמע, אם תהיה ככה תקבל, תהיה ככה לא תקבל, תעשה ככה תקבל, תעשה ככה לא תקבל. אתה צריך לדעת שיש הורים שאוהבים אותך בכל מחיר ובכל דרך. אבל תדע לך שיש כללים בבית. תדע לך שיש כללים ויש חוקים ויש כאן מערכת שאתה חייב לעמוד בה, אתה חייב לעמוד בכללים, ואם אתה לא תעמוד בכללים, אתה פשוט לא תקבל את הפריבילוגיות שמגיעות לך. קחו בחיים שלכם את הדוגמה הכי חזקה בעולם שיכולה להיות צבא. מה זה צבא? לוקחים את הבן אדם ועושים ממנו פייטר, לוחם. מה עושים? אלה שהיו רגילים לישון כל יום, 8, 10, 12 שעות לנחור חצי יום, בא לצבא, מעירים אותו ב-4. הוא בטוח שמלאך המוות, שיעירו אותו בעולם הבא. הוא כנראה אחרי המוות ועכשיו יעירו אותו למשפט של הקדוש ברוך הוא. קום. עכשיו, ארבע, אף פעם לא ידעתי ששעה כזאת בכלל. בחיים לא פגשתי אותה. קום! קום. לא תקום, כלה בוץ'. הכניס לך בפנים, אח שלי. כלה הצבאי הוא כלה לא נעים בכלל. רבותיי, הילד הזה פתאום מתחיל להתרגל לישון קצת.
אימונים, טירונות, תקפוץ, תלך, תזחל, אם הוא רוצה להיות קרבי, בכלל, קוראים לו את הצורה. פעם הגיע איזה עשיר אחד, עשיר אחד הגיע מלונדון, עשיר כמו קורח. הלך להסתכל בארץ, כל מיני מקומות, לקחו אותו גם לצבא. רצו שיתרום. אז הוא ראה, והוא קלט החיילים, איזה ערים וגבעות יש שם, איך הם מטפסים, איך הם מסיעים, איך נותנים להם מלא, מלא, מלא ציוד לסחוב על הגב, איך מסע אלונקות, ואיך מכניסים אותם לסחול בין, אני יודע מה שם, יש גדרי תיל. אז הוא אמר, בא למפקד, הוא לא, אדוני המפקד, עליי, אני מוכן לתרום את זה, עליי. אני אביא טרקטור, אני אשר פה את הגבעות האלה, אני אסדר, אני אזיז את כל הטיילים האלה של החיילים, יוכלו ללכת בנוח. לא טיפש, אנחנו יצרנו את הגבעות האלה. אנחנו שמנו את הטיילים האלה. לא, אני רוצה שלהם נוח, נשים להם כיסאות נוח, נביא להם גלידות, נביא להם ביסלי, נביא להם במבה, נביא להם בומבה. זה לא יהיה חיילים, זה יהיה בטטות. חייל? חייל צריך להיות מאומן. קל קשה באימונים, קל בקרב. הוא יודע עכשיו, הוא צריך להיות מוכן לכל תרחיש. הוא יצא לקרב, הוא יצא כמו אריה, הוא לא יירתע לא מגדר טייל ולא מסברס, מקוצים של אני יודע מה, של צבר, בכלום. הוא יזכה, להיכנס לו קוצים, הוא יקרה בידיים, אבל את המטרה הוא ישיג. זה לוחם. להצליח בעולם הזה? זה לא הדרך של עשיו. הדרך של עשיו זה דרך של קלות, תעשה מה בא לך. מה בא לך? תוצאה? ויזעק זעקה גדולה ומרה. הדרך של יעקב אבינו? עשיו רבותיי, האותיות של המילה עשיו זה עשוי. עשיו יצא, אומר המדרש, עם שיניים, עם זקן, עם שערות בגוף. הוא יצא איש, הולך על הרגליים. זה עשיו, עשוי. הוא רוצה הכל כאן ועכשיו, יעקב מלשון עקב. סוף. אני לא אומר לאף מקום. אני יודע שהיום לעשותם הוא מחר לקבל שכרם. אני לא אומר לאף מקום. אני אשתם יושב ואוהלים. אני יודע שהעולם הזה הוא... העיקר העיקרים שלו זה העולם הבא, תחליט העולם הזה, העולם הבא. עשיו החליף, לקח את העולם הזה, שם אותו בתור העיקר, ובעט בעולם הבא. איבד את הכל. לא נשאר לו לא עולם הזה ועולם הבא. יעקב אבינו היה לו שני עולמות, עולם הזה ועולם הבא. וזה יעקב איש תם יושב ועלים, תם זה שלם, תם זה תמימות ושלמות. הלך אחרי הקדוש ברוך הוא ביושר. יעקב אבינו, תיתן אמת ליעקב. הוא איש אמת, הוא הולך איתה עד הסוף, גם כשקשה. אמת זה לא כשקל לי, אז אני עושה את האמת, וכשקשה לי. טוב, מה אני אעשה? לא היה לי מה לעשות. אמת לא מוכרים. אמת עושים אותה עד הסוף. זוהי האמת. האותיות שלנו, הבן ישחי עליו שלא אומר אמת, זה א', מ' ות'. יש את האות הראשונה, האות האמצעית זה מ', באות האחרונה זה ת'. האות הראשונה באותיות זה א', האות האמצעית באותיות זה מ', האות האחרונה באותיות זה ת'. זה אמת, היא עמוד תווך. מה באמת רבותיי, אני שואל אתכם שאלה, 99% זה אמת או שקר? זה שקר, אמת זה 100%. אומר הבן ישחי עליו שלום, תוריד רק את א', שזה האות הכי קטנה בתוך האותיות, נכון? א' זה האות הראשונה, מספר 1, מ' זה 40, ת' זה 400, תוריד רק אחד, מה נשאר? מת. אין א', יש מת, אין אמת. חורבן העולם. אתה רוצה להגיע לאמת? אמת כנה ואל תמכור. וזה היה יעקב אבינו. הוא הלך עליה עד הסוף. וזה רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת. כשיעקב אבינו היה צריך להגיע על הרגע של הברכות, שאמא ציוותה אותו ללכת לעשות. עליי קללתך בני, עליי תאמר בנבואה, אני אומר לך בנבואה זה, לך לא הייתי כולל. ויעקב עם כל זה שאמא אמרה לו שזה נבואה. כתוב שם אצל יעקב אבינו, כתוב שם, אולי ימושני אבי, והייתי בניו עם קטעתיה, כמטעתיה, והבאתי עליי כללה בלא ברכה. אומר הגאון מבינה, אולי זה אלוואי. אלוואי שאבא שלי ימוש אותי, יראה שאני שקר, אני זרוק אותי. אני לא מסוגל לשקר. זה יעקב. הוא לא מסוגל לשקר. אולי ימושני אבי. וי ילך, וי יווה, וי ייקח, וי יווה לאמו. הכל וי וי, אומר המדרש, כל הדרך צועק, אוי, אוי, שאני הולך לסקר את אבא שלי. ככה היה צועק, אומר המדרש. זה יעקב. כשמגיע לאבא שלו, ואבא שלו שואל אותו, אתה זה בני עשיו? והוא אומר, אני. לא אמרתי שאני עשיו. אני, זה אני. וכשיעקב אבינו רבותיי, האבא שלו בא לברך אותו, מה הוא עושה? ממשש אותו,
רואה ידיים שעירות כעשיו, אבל הקול קול של יעקב. תגיד לי, יעקב, אתה רציני? מה אתה, למה אתה מדבר עם הקול שלך? מה אתה חושב שאבא שלך פרייר? הוא ישמע אותך, הוא ישים לב שזה לא אתה, הוא ישים לב שזה אתה ולא עשיו. תנסה לסקר, לשחק אותה, תעשה קול של עשיו. אני לא משקר. הוא מדבר רגיל בקול יעקב. רבותיי, אתם קולטים, תחשבו על זה. מה אתה עושה? אני לא במשחק הזה. אם אמרה שזה נבואה, בנבואה לא יכול לקרות לי כלום. אני עושה את האמת, אני לא משקר. מה שצריך להיות שיהיה. מה אומר יצחק? הכל קול יעקב והידיים ידי עשיו. ויברכהו. שואל מרן הרב עובדיה, ויברכהו? אם הכל קול של יעקב והידיים ידי עשיו, ספק ברכות להקל, לא? מה אתה ברך? מה אתה ברך? כל יעקב ידיים ידי עשיו, זה ודאי לא עשיו. אז איך זה יכול להיות? אומר הרב, תראו מה זה שקרן. ובזה אני מסיים. זה השקרן. עשיו לפני שהלך, אמר לאבא שלו, אבא, הדתיים האלה, אני פחד בהם. הם לקחו את הממשלה, הם יקחו את המדינה, חבל על הזמן. אבא, תקשיב טוב, אני אומר לך, יעקב יבוא, יעשה את הקול שלי, אני בטוח. אני אבוא, אני אעשה את הקול של יעקב. בכוונה, שאתה תדע שזה אני. למה מי שיעשה קול של עשיו, אל תשמע בקולו. השקרן הזה, עכשיו יעקב בא בשיא האמת. יקום אבי, איך אומר יעקב אבינו? קום נא שבנה ואוכלה מצדי. בוא נא, הכל קול יעקב. והידיים די עשיו, אם כן זה בהתאם להסכם, ויברך אותו. אתם שמתם לב, רבותיי, להבדל בין גישה של שקרן לבין גישה של ישר, ודווקא הישר הוא זה שניצח. תיתן אמת ליעקב. אני הולך על האמת עד הסוף. מהאמת אף פעם לא מפסידים. מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא לא מפסיד. שקרנים יכולים להיות בכל הדורות, היו וישנם וקיימים, יקחו וינפנפו, מעלים כסף לבחורי הישיבות, תראו יותר מחיילים, שקרנים ורמאים, קודם כל הנתון לא נכון, שקר וחזב, אברך בחור ישיבה מקבל, היום מקבל 700 שקל, אדם בצבא הבנתי שמקבל 1,200 שקל, זה לא אותו דבר, בית, אברך שזה איש נשוי, ואחד בצבא שהוא נמצא מקבל 4,000-5,000 שקל, זה מקבל 1,200 שקל, זה שקר וחזב. וחוץ מזה, ובזה אני אומר לכם, אתם כל הזמן צועקים מסכנים החיילים, מה אתם בלבלים את המוח, נפנפים עם זה? תנו לחיילים העלה, אני ראשון שחותם, כל החרבנים יחתמו. למה אתם כל החיים משקיעים משאירים אותם מסכנים? תשלמו להם! תנו לחייל שיוצא מהצבא הטבה עזרה בדירה, תנו למי שעשה צבא 3 שנים אוטו בלי מיסים. אני בעד, מתערב אתכם, כל החרבנים יחתמו על זה. מה אתם קשקשים? תלמידים שלי מספרים לי, הרב, באתי למילואים. הגעתי למילואים לסוף העולם שמאלה, אחרי קריית שמונה, ליד מטולה. אומר לי, הרב, אני מגיע לשם. אני מגיע, אומר לו, בוא נה, איפה אני יושן? אין מיטות, אין מזרונים. מה אני אעשה? שן על הרצפה. אומר, אתה לא מבין איזה התעללויות, הרב, אתה לא מבין. הם באים לנו החיילים, החיילים נפנפים. מתי שנוח להם החיילים, החיילים. תפל בהם! מה אתם בלבלים את השכל? אבותיי, השקרנים לא מתים, הם רק מתחלפים. זו המציאות של החיים. אנחנו צריכים ללכת עם התורה עד הסוף, וברור עליו מי איתנו. ואדם ידע, רבותיי, שאתה תנצח את הגוף שלך, שהנשמה תשלוט. הלו, ושקט יעקב, ושקט יעקב ושענן, זהו זה, זה הסוד שלך. אתה תצליח בחיים שלך, ברור עליו מי איתנו, וזכה אותנו באמת ללכת בדרכו של יעקב, ודרכם של האבות הקדושים, זכה לגאולה שלמה בקרוב, אמן ואמן.